פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שופטים, היא הפרשה שפותחת את חודש אלול. בכל אחת ואחת מהפרשיות שקוראים במהלך חודש אלול יש בהם מסרים לעבודת האדם בחודש אלול, ובהם ההכנה לקראת ראש השנה ויום הכיפורים הבאים עלינו לטובה. בני עדות המזרח היום התחילו לומר לבקש סליחות, ובני עדות אשכנז החלו אתמול לתקוע בשופר ב' דראש חודש א' דאלול, התחילו לתקוע בשופר ולומר את המזמור לדוד השם אורי ואישי. כותב הטור בסימן תקפ"א: תניא בפרקי דרבי אליעזר, בראש חודש אלול אמר הקדוש ברוך הוא למשה: עלה אלי ההרה, שאז עלה לקבל לוחות אחרונות, והעבירו שופר במחנה, משה עלה להר, שלא יטעו עוד אחר עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר, שנאמר: עלה אלוקים בתרועה, השם בכל שופר. לכן התקינו חז"ל שיהיו קוראים בראש חודש אלול, תוקעים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה ובכל החודש, כדי להזהיר את ישראל שיעשו תשובה, שנאמר: אם ייתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, וכדי לערבב את השטן. וכן נוהגים באשכנז לתקוע בכל בוקר וערב אחר התפילה. אלה דברי הטור בסימן תקפ"א. הימים האלה נקראים בשם ימי הסליחות והרחמים. מראש השנה ועד יום הכיפורים הם נקראים ימי הדין והרחמים, כי החל מראש השנה ועד יום הכיפורים אלה ימי דין, ראש השנה הוא יום דין, ולכן הימים האלה שבין כסלו לעשור נקראים ימי דין. הימים האלה שראש חודש אלול ועד ראש השנה נקראים ימי הסליחות והרחמים, כי אלה ימי קרבה מיוחדים מאוד של הבורא יתברך אלינו ואנחנו אל הבורא יתברך. וחז"ל לומדים את זה מפסוק בשיר השירים, כפי שמביא המשנה ברורה את הרמז מהפסוק בשיר השירים: אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול. וסופי תיבות ארבע יודים, אני לדודי ודודי לי, יש ארבעה יודים, שהם ארבע יודים כנגד ארבעים ימים שמראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, שאלו ימים של אני לדודי. כל אחד שואל את עצמו: מה זו הקרבה הזאת שנקראת אני לדודי ודודי לי? מה זה הקרבה הזאת של הדוד? מדוע כשרוצים לבטא את אהבת הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל בא הביטוי דווקא בנושא של דוד? כדי להבין מה מונח כאן נעמוד על נקודה מאוד מעניינת שראיתי בספר דברי מועד. שיר השירים שממנו לקוח הפסוק הזה מדבר על אהבת הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל ואהבת כנסת ישראל אל הבורא יתברך. שם מבטא שלמה המלך את האהבה המיוחדת שיש לכנסת ישראל אל הבורא והבורא אלינו, בבחינה של בעל ואישה. פתחי לי רעייתי, כנסת ישראל נקראת בשם הרעיה, בשם אשתו של הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא לא נקרא בשם בעלי, הוא לא נקרא גם בשם אישי, והוא גם לא נקרא בשם אדוני, הוא נקרא בשם דודי. למרות שהכינוי של החיבור שיש בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא זה חיבור של בעל ואישה, אבל הקדוש ברוך הוא נקרא בשיר השירים בשם דוד. והשאלה היא: למה? למה בחר שלמה המלך לבטא את האהבה המיוחדת של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל בשם דוד ולא בשם בעל? אם מדובר באישה, אז יש אישה ויש בעל. כותב הספר דברי מועד רעיון מאוד מאוד יפה: יש לכל דבר, יש לו פלוס ויש לו מינוס. כשבן אדם נולד הוא באופן אוטומטי מקבל קרובי משפחה, הוא לא צריך לעשות שום פעולה, ברגע שהוא יוצא לאוויר העולם יש לו קרובי משפחה,
הוא גם לא יכול להתנגד עליהם, הוא גם לא יכול להתנתק מהם. הם שלו עד זיבולה בטרייטה. האחים הם שלו, הדודים הם שלו, זה אח של האבא, זה אח של האמא, הוא לא יכול להיפרד מהם. זהו זה, הם שלו. הוא גם לא צריך לעשות שום דבר. ברגע שהוא יצא לאוויר העולם, הם הופכים להיות חלק בלתי נפרד מהחיים שלו. זאת הקרבה של דוד. דוד הוא דוד. אתה לא צריך לעשות פעולה כדי לרכוש את האמון של הדוד. הוא דוד שלך. יצאת לאוויר העולם, הוא אח של האמא, הוא אח של האבא, הוא הופך להיות באופן אוטומטי הדוד. יחסי בעל ואישה אלה יחסים שלא באים באופן אוטומטי. צריכים להשקיע עד שהיחסים האלה באים לידי ביצוע. הבעל צריך לחפש את אשתו, עד שהוא מחפש והוא מוצא אותה, אחרי זה יש תקופה של אירוסין ונישואים, וככה הבית נבנה. ההבדל בין דוד לבין בעל, דוד אתה מקבל אותו ברגע שאתה נולד, בעל אתה צריך לעבוד כדי לזכות בו, כדי לזכות באישה. אבל מצד שני, יש בזה מינוס ובזה מינוס. בעל יכול להיפרד מאשתו, והאישה יכולה להיפרד מבעלה, יש גט. ובאותו רגע שיש גט, אז זה נגמר, אז אין שום קשר ביניהם. לעומת זה דוד, אי אפשר להיפרד. הוא איתך, אתה לא יכול להגיד זה דוד שלי לשעבר. הוא דוד שלך, אין לשעבר, אתה יכול להגיד זאת אשתי לשעבר. דוד הוא הדוד שלך בשעבר, בהווה ובעתיד, זה הדוד. אומר הספר דברי מועד, אילו היה דוד המלך, שלמה המלך משבח בשיר השירים את הקשר שבין כנסת ישראל לבין הבורא, כמו בעל ואישה אפשר להיפרד כאשר לא מוצא חן אחד בעיני השני. יש היפרדות. בא שלמה המלך ואמר, היחסים הם יחסי קרבה של בעל ואישה, של היחסים הקרובים ביותר. אבל בעל ואישה יכולים להיפרד, דוד לא נפרד משאר בשרו, הוא דוד לנצח. לומר לנו שגם כאשר בן אדם נמצא בראש חודש אלול ומתחיל לפשפש במעשיו ועוסק באבונותיו, אפשר שיפול ברוחו. הוא יגיד, האם ייתכן שמחמת אבונותיי, מחמת פשעיי, מחמת חטאותיי, ייתכן שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותי, כמו שהאדם עוזב את אשתו אם היא חלילה חטא, או האישה עוזבת את בעלה אם הוא חטא? אומר לנו שלמה המלך, לא. למרות הכל, הקרבה נשארת קרבה של דוד, ולמרות כל מה שהאדם עושה, הקדוש ברוך הוא לא יתנתק ממנו, כי זה האהבה היא אהבה של בעל ואישה, אבל הקרבה היא קרבה נצחית. זו קרבה של דוד, זו קרבה שברגע שאתה נולד לעם ישראל, אתה שייך לחלק ממנו ואתה לא יכול להיפרד ממנו. בזוהר הקדוש, עומד הזוהר על הפסוק הזה של אני לדודי ודודי לי, ומביא את סופו של הפסוק. אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים. כותב הזוהר שבשושנה ישנם י"ג עלין המרמזים לי"ג מידות. כנראה שאנחנו היום אין לנו שושנים, מה שיש בחנות קוראים לזה שושנה, אבל זה ורד, זה לא שושנה. השושנה, כותב הזוהר, יש לה י"ג עלין, זה המהות של שושנה, ומרמזים לי"ג מידות של רחמים. בי"ג מידות אלו, כותב הזוהר, הם מקור התשובה להיות הקדוש ברוך הוא נושא עוון ועובר על פשע, והשפעת רחמים אלו שורשם בי"ג מידות של רחמים, שהם מתגלים מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. זאת אומרת שהחל מראש חודש אלול נפתחים י"ג שערים בשמיים, אלה נקראים שערי רחמים, י"ג שערים ששורשם בי"ג מידות של רחמים. כותב הגאון מווילנה בליקוטים בסוף ספר יצירה, אלול כולו רחמים והוא דרגה דחסד. אלול הוא כל כולו רחמים, אין דינים בחודש אלול. חודש אלול זה חודש מיוחד שכולו ברחמים, והוא בדרגה של חסד שהקדוש ברוך הוא מוכן לקבל פני שווים. כותב הארי הקדוש בכוונת ראש חודש אלול, כל האומר מזמור כ"ז שבתהילים, הכוונה למזמור לדוד השם אורי ואישי. הפסוק הזה, לדוד השם אורי ואישי, דורשים עליו חז"ל במדרש, אורי זה ראש השנה ואישי זה יום הכיפורים, כי יצפנני בסוכות, זה חג הסוכות. אומר הארי הקדוש, כל האומר מזמור כ"ז לדוד השם אורי ואישי, מראש חודש אלול עד לאחר שמחת תורה,
ערב הבוקר דביום ביומו, מובטח שמוציא שנותיו בטוב ויערב לו. ואפילו גזירה רעה כתובה על האדם מן שמיים יכול לבטל, ומעביר מעליו כל המקטרגין מראי תריסין, ומבטל מעליו כל גזירות קשות ורעות, ויוצא בדימוס, זכאי בדין. ועל ידי זה יכניע כל המקטרגין. למה? כי מראש חודש אלול נפתחו י"ג מקורות של י"ג מכלין דרחמין, ומתגלים ומאירים למטה. ובמזמור כ"ז לדוד השם הורי ואישי, יש בו י"ג שמות הוויה. במזמור הזה יש 13 שמות הוויה, מתחילים לומר אותו מראש חודש אלול, שאז נפתחים 13 השערים שנקראים מכלין דרחמין, ועל ידי האמירה הזאת אנחנו פועלים בשמיים ביטול של מקטרגים. אלה דברי הארי הקדוש, ובני עדות אשכנז נוהגים לומר את זה, או בוקר וערב, או בוקר ומנחה, כל אחד ואחד ומנהגו. בני עדות ספרד רובם אומרים את זה כל בוקר לאחר תפילת שחרית, כך נוהגים בני עדות המזרח, רובם ככולם, בכל אופן, כך מופיע בסידורים, הם אומרים את המזמור הזה לדוד השם הורי ואישי. המטה אפרים, בסימן תקפ"א, אומר ש30 הימים האלה שנפתחו השבוע הם ימי ההכנה ליום הדין, וממשיל את הימים האלה לזמן שבית הדין נותן לבן אדם להתכונן לדין. הגמרא במסכת בבא מציע אומרת הגמרא, נתנו לו זמן לקוץ את האילן. לאחר זמן חייו, שואלת הגמרא, וכמה זמן בית הדין נותן? אומרת הגמרא, 30 יום. 30 יום בית הדין נותן לבן אדם לקוץ את האילן ששלחו אותו, לקוץ אותו. כותב המטה אפרים שה30 יום האלה זה זמן בדין. היות ובראש השנה עומדים לדון אותך ומזמנים אותך לדין, ומי לא נפקד כהיום הזה? כל אחד ואחד עובר לפני הקדוש ברוך הוא כבני מירון, כל אחד ואחד לבד, בלי עורכי דינים, בלי סנגורים, בלי מקטרגים, הוא לבד ניצב לבדו כבני מירון, כמו שכתוב בחז"ל. ואם ככה כל אחד ואחד עובר, אז נותנים לך זמן 30 יום להיערך, תפשפש במעשיך, שלא תגיד לא נתנו לך זמן להתכונן, לא יכלת להתכונן. השערי תשובה, כותב רבנו יוינה, וזה ספר חובה שכל אחד ואחד ייקח אותו לידיים בימים האלה, כי זו באמת ההכנה הראויה לקראת ימי הדין. ודע כי החוטא אשר יתאחר לשוב מחטאתו, יכבד עליו מאוד עונשו בכל יום, כי הוא יודע כי יצא הקצב עליו ויש לו מנוס לנוס שמה, והמנוס הוא התשובה, והנה הוא עומד במרדו והינו ברעתו, ובידו לצאת מתוך ההפכה, ולא יגור מפני האף והחימה, על כן רעתו רבה. ואמרו רבותינו על העניין הזה במדרש קהלת, משל לכת של ליסטים, שחבשן המלך בבית האסורים, וחתרו מחתרת פרצו ויעבורו, ונשאר אחד מהם. בא שר בית הסוהר וראה את המחתרת חתורה, והאיש ההוא עודנו עצור, ויח אותו במטהו, ויאמר לו, קשה יום, הלא המחתרת חתורה לפניך, ואיך לא מיהרת להימלט על נפשך. כך מביא רבנו יונה, הקדוש ברוך הוא פתח לנו חתירה, נתן לנו את האפשרות לצאת החוצה, איך אתה לא מנצל את הזמן הזה ויוצא החוצה? כך מביא רבנו יונה מדרש קהלת בזוהר חדש, כתוב ששר בית הסוהר אמר לו, בגלל שהייתה מחתרת חתורה וראית אותה בעיניך ולא יצאת, לכן אני אעקור לך את העיניים ואני אתלה אותך לעץ. כך מביא הזוהר. כותב רבנו יונה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו 30 יום להתכונן לקראת יום הדין. הוא פתח לך מחתרת, איך אתה לא מנצל את ה30 יום האלה כדי להימלט על נפשך? בא שר בית הסוהר ומכה אותו. שמעתי פעם מהרב שחר זכר צדיק לברכה, הוא שאל למה שר בית הסוהר מכה אותו. לכאורה מגיע לו עיטור של אות כבוד, למה? אמר הרב שחר, הבן אדם הזה לא רוצה לברוח. הוא אומר, אני מגיע לי 10 שנים, אני יושב 10 שנים, למה לי לברוח? מגיע לי עונש 10 שנים, אני יושב 2 שנים, עוד 5 שנים יגיע לי ניכוי שליש, בשביל מה אני צריך לראות כל הזמן? אני יושב עד סוף הזמן. למה מרביץ לו שר בית הסוהר? לכאורה הוא צריך להזמין אותו ולתת לו אות של אסיר למופת.
אמר הרב שחזר הצדיק לברכה, מגיע לו מכות בגלל שכל אדם רוצה לצאת לחופש. כל אדם שואף לצאת לדרור. האדם הזה שיש לו אפשרות לצאת החוצה והוא לא יוצא, הוא מקבל על כך עונש. למה? זה סימן שבית הסוהר טוב לך. זה סימן שאתה מרגיש טוב במצב שלך, ועל זה צריך להקות אותו. ממילא אומר לנו רבנו יונה, אתה יכול לברוח מהמצב שלך, אתה יכול לשנות את המצב שלך, וכשאתה לא יוצא מהמצב הזה, על זה לבד מגיע לך עונש. עוד נקודה אחת, לפני שניגש לנושא המרכזי, אנחנו לא יודעים מה נעשה בשמיים ביום הדין, אבל כולנו יודעים שהדין בשמיים הוא נורא והיום. ככה כתב רבי אמנון ממגנצה, הוא נתן את תוקף קדושת היום כי הוא נורא והיום. זה הלשון שלו. מי שירצה, יש בספרים הקדושים מה נעשה בשמיים ביום הזה. יש לרבי יונוסן אייבישיץ מאמר מחריד מה נעשה בשמיים ביום הדין. כולנו יודעים שאם הקדוש ברוך הוא ימצא את עומק הדין, אף אחד לא יכול לעמוד בדין. כך אנחנו עומדים, כל אמונה באורכך דין. אם תמצא עומק הדין, מי יצדק לפניך בדין, קדוש. המיצוי של עומק הדין, אף אחד לא יכול לעמוד בו. עד שהגמרא אומרת שאם הקדוש ברוך הוא בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, גם הם לא יכולים לעמוד בדין. הראש, באורחות חיים להראש, כותב משפט מזעזע, ויבהלוך רעיוניך ומיתתך בדמעת תמסה. הרעיונות שלך שיתבהלו, ואת המיתה שלך תמלא בדמעות. מדי זוכרך חרדת הדין של רבן יוחנן בן זכאי. יבהלוך רעיוניך, תיכנס לפחד. את המיתה תמלא בדמעות מדי זוכרך חרדת הדין של רבן יוחנן בן זכאי. למה כוונתו? לא נקרא את הגמרא בפנים, רק נאזכר אותה ממש בקיצור. ישנה גמרא במסכת ברכות דף כ"ח, מספרת הגמרא שנכנסו תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי לבקרו, זה היה ימים האחרונים לחייו. חמישה תלמידים היו לו לרבי יוחנן בן זכאי: רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אלעזר בן ארוך, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל. התלמידים המובהקים שהמשנה באבות בפרק ב' מונה אותם, נכנסו לבקר אותו וראו אותו בוכה. אמרו לו: רבי, מה אתה בוכה? אמר להם: אילו לפני מלך בשר ודם היו מוליכים אותי, שהיום כאן ומחר בקבר, שאם כועס עליי אין כעסו כעס עולם, ואם מוסרני אין איסורו איסור עולם, וממיתני אין מיתתו מיתת עולם, ואני יכול לפייסו בדברים ולשחדו בממון, אף על פי כן הייתי בוכה. עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעולם ולעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, ואם מוסרני איסורו איסור עולם, ואם ממיתני מיתתו מיתת עולם, ואני יכול לפייסו בדברים ולא לשחדו בממון, ולא עוד, אלא שיש לפניי שני דרכים, אחת של גן עדן ואחת של גהנום, ואיני יודע באיזו דרך מוליכים אותי. רבי יוחנן בן זכאי לא יודע באיזה דרך מוליכים אותו. כולנו מכירים את הגמרא במסכת סוכה בדף כ"ח. אומרת שם הגמרא שלהלל הזקן היו 80 תלמידים, 30 מהם ראויים שתשרה עליהם שכינה כמו אישר רבינו, ו-30 מהם ראויים שתעמוד להם חמה כי יהושע בן נון, ו-20 בינונים. גדול שבכולם יונתן בן עוזיאל, קטן שבכולם רבן יוחנן בן זכאי. בוא נראה את הקטן שבתלמידיו של הלל הזקן. אמרו עליו על רבן יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא ומשנה גמרא, הלכות אגדות דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים, קלים וחמורים, וגזירות שוות, תקופות וגימטריות, שיחת מלאכי השרת, שיחת שדים, שיחת דקלים, משלות קופסים, משלות שואלים, דבר גדול ודבר קטן. דבר גדול מעשה מרכבה, דבר קטן הוויות הוויי דרבה. זה קטן תלמידיו של הלל הזקן. אם זה קטן תלמידיו של הלל הזקן, הוא לא יודע לאיפה מוליכים אותו. הוא לא יודע אם לגן עדן או לגיהנום. תשאלו כל בן אדם, תגיד, אחרי 120 שנה לאיפה אתה הולך? אין לו בכלל שאלה. גיהנום זה בכלל לא אקטואלי עליו. אין מה לדבר בכלל, הוא ברוך השם מסודר. רבי יוחנן בן זכאי לא יודע לאיפה הוא הולך.
כותב הראש באורחות חיים, ויבהלוך רעיוניך ומיטתך בדמעה תמסה, תמלא את המיטה שלך בדמעות, מדי זוכרך חרדת הדין של רבן יוחנן בן זכאי. ממילא שאנחנו נכנסים עכשיו לחודש אלול, כל אחד ואחד צריך לדעת איך הוא נערך לקראת היום האיום והנורא, כי הוא יום, היום הזה, כמו שאומר רבי אמנון ממגנצא, הוא נתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. ולכן אנחנו נשתדל בעזרת השם בשיעורים, ארבעה שיעורים יש לנו עד ראש השנה, לנסות טיפה להעמיק בדרכים שמגלים לנו רבותינו כיצד יש אפשרות להגיע לזכות בדין באמצעות פעולות מסוימות שגורמות לריבוי זכויות ולהעצמת זכויות. זה לא נוגע לתשובה, את התשובה צריך לעשות, כל אחד ואחד צריך לשבת עם הספר שערי תשובה ולרשום לעצמו מה הוא בסדר ומה הוא לא בסדר, מה הוא צריך לשפר ולקבל קבלות, ו-30 יום לעשות את הקבלות האלה. אבל יש דברים שמעצימים כוחות מסוימים בשמיים שבאמצעותם יש אפשרות לזכות בדין. אנחנו היום רוצים לעסוק בנושא אחד, וממנו בעזרת השם נחבר אותו לפרשת השבוע לקראת סיום השיעור. ישנה משנה באבות בפרק ג', אומרת המשנה באבות כך: ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. מה פירוש הדבר? נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. אני מבין את הפירוש שלא מדעתו. נפרעים מן האדם ושלא מדעתו, אף אחד לא שואל אותו אם הוא רוצה לקבל מכות או לא. לא שואלים אותו, הוא חוטף מכה, הוא אפילו לא יודע את העיתוי, אף אחד לא שואל אותו את דעתו, אם טוב לו עכשיו באלו לקבל את המכה, הוא מעדיף בחשבן. אף אחד לא שואל אותו, מתי שהבורא יתברך יחליט, אז הוא נותן את המכה. מה פירוש הדבר? נפרעים מן האדם מדעתו. מה זה מדעתו? אז הפירוש הפשוט של הדברים, כפי שמביא רבנו יונה בביורו בסוף פרק ג' דאבות, כותב רבנו יונה, נפרעים מן האדם מדעתו, בין שהוא יודע על מה מגיע לו עונש, ובין שהוא לא יודע על מה מגיע לו עונש. יש בן אדם אומר, אני יודע מה עשיתי את העבירה, ואני יודע על מה קיבלתי את העונש. יודע. הזכרנו את זה לא מזמן בגמרא במסכת ברכות, שאותם תלמידים, תלמידי חכמים שבאו להגיד לרב הונה, שהחמיצו לו 400 חביות של יין, אמרו לו, וכי חושית קדוש ברוך הוא דאביד דינא דלא דינא, תבדוק את היין שלך, אם היין לקה, תבדוק למה. קדוש ברוך הוא עושה דין, אתה יודע למה. זה פירוש לדבר מדעתו, הוא יודע למה בעונש. ושלא מדעתו, אם הוא לא יודע על מה בעונש, הוא לא יודע, מקבל עונש, הוא שואל ריבונו שלם, למה זה מגיע לי? אומרת המשנה, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. זה הפירוש הפשוט שרבנו יונה מבאר את המשנה. ראיתי בבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו בפרשת קדושים, כותב הבעל שם טוב דבר נורא: נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. מדעתו, אומר הבעל שם טוב, נותנים לבן אדם סיפור ושואלים את האדם, מה דעתך על הסיפור? הווה אומר, בא אליך ראובן ואומר לך, תגיד שמעון, מה אתה אומר, שכן אחד עושה לי ככה וככה, מה אני צריך לעשות? הוא שואל אותך לחוות דעתך, וזה לא לשון הרע, כי הוא רוצה לדעת מה לעשות. הוא אוכל שאתה אדם פיקח ותלמיד חכם, הוא שואל אותך, תשמע, השכן הזה כך עושה, כך מקנית אותי, כך עושה לי, מה אתה היית עושה לו? ונותנים לך לפסוק מה אתה אומר. ואז אתה אומר, אני הייתי עושה לו ככה וככה וככה וככה. נותנים לך לדבר. וברגע שאתה מדבר, בשמיים זה נרשם. אומר הבעל שם טוב, אותו בן אדם שבא לשאול אותו, הוא לא סתם כך בא לשאול אותו, הוא בא לשאול אותו כי הוא בא בשליחותו של הקדוש ברוך הוא, כדי שאתה תפסוק לעצמך את הדין שלך. ונפרעים מן האדם מדעתו, אתה פוסק את ההלכה. מה שאתה פוסק, פוסקים בדינך. על הדבר הזה גם לא שייך לבקש רחמים. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה מבקש רחמים? אתה השופט של עצמך. אתה פסקת ככה. גם קוראים לך רחמים וגם רחמני. אתה, יש לך שני שמות של רחמים. אז אם אתה פסקת, ואין יותר רחמן ממך, אם אתה פסקת ככה, אז מה אני יכול לשנות את הדין? זה פסיקה שלך. אתה השופט.
הוא אומר הבעל שם טוב, זה ביאור המשנה, נפרעים ממנו מדעתו, הדעה שלך חשובה כאן במשפט. לפי מה שאתה פרעת את חובו של ההוא, כך נפרעים ממך. זה פירוש הדבר, נפרעים מן האדם מדעתו. מביא הבעל שם טוב דבר פשוט שכל אחד מעלה כרגע בדעתו, את דברי הפסוקים בשמואל ב', כאשר הקדוש ברוך הוא שולח את נתן הנביא אל דוד המלך, הוא מספר לו את הסיפור עם שני אנשים שהיו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד רש. לעשיר היה צאן ובקר הרבה מאוד, ולרש אין כל כי אם כבשה אחת קטנה, אשר קנה ויחייה, ותגדל עמו, ועם בניו יחדיו, מפיתו תאכל ומכוסו תשתה, ובחיקו תשכב, ותהי לו כבת. ויבוא הלך לאיש העשיר, ויחמול לקחת מצונו ומבקרו לעשות לאורח הבא לו, ויקח את כבשת האיש הרש, ויעשה על האיש הבא אליו. ואיך הרף דוד באיש מאוד, ויאמר אל נתן, חי השם, כי בן מוות האיש העושה זאת, ואת הכבשה ישלם ארבעתיים, עקב אשר עשה את הדבר הזה, ועל אשר לא חמד. אומר הבעל שם טוב, זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה, זה נקרא נפרעים מן האדם מדעתו. שואלים אותך את חוות דעתך, מה אתה אומר על כך? וברגע שאתה נותן את חוות דעתך, נתת את חוות דעתך, נפסקה ההלכה. עד כאן דבריו של הבעל שם טוב, והוא מסביר בכך פסוק בתהילים. דוד המלך אומר בתהילים, במזמור למתת, מכל פשעי הצילני, חרפת נבל אל תסימני. מה פירוש הדבר? מכל פשעי הצילני, חרפת נבל אל תסימני. אומר הבעל שם טוב. דוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא, אל תביא לי שאלות של מעשה נבלה. שלא יבואו לשאול אותי על מעשה נבלה של אחרים. כי אם יבואו לשאול אותי על מעשה נבלה של אחרים, במה שאני פוסק לאחרים יפסיקו לי. מכל פשעי הצילני, איך תציל אותי מהדברים שלי? עם חרפת נבל אל תסימני. אם אתה מביא לי חרפת נבל ואתה שואל אותי מה לעשות עם הנבל הזה, בסוף באותו דבר ישפיעו גם עליי. אותו דבר יפסקו גם אצלי. עד כאן דבריו של הבעל שם טוב. החפץ חיים, בספרו חובת השמירה בפרק שישי בהערה למטה, שואל הבעל שם טוב, שואל החפץ חיים שאלה נפלאה, היא קשורה לבני עדות אשכנז. אנחנו אומרים באבינו מלכנו, אבינו מלכנו קלה כל צער ומסתין מעלינו, ומיד אחרי זה אומרים, אבינו מלכנו סתום פיות מסתיננו מקטרגנו. בני עדות המזרח אין להם את הקטע השני, יש להם רק אבינו מלכנו קלה כל צער ומסתין מעלינו. בסליחות יש להם קטע מאוד דומה, חתום חתום פי שטן ואל יסתין, זה אומבו ואידום. זה לא מופיע בנוסח אבינו מלכנו, אבל זה כמעט אותו נוסח. שואל החפץ חיים, אם אמרת אבינו מלכנו קלה כל צער ומסתין מעלינו, אז הם כבר מתים, חילית אותם. אם חילית אותם, מה אתה מבקש סתום פיות? הרגת אותם כבר, אז איזה פיות? הם כבר סתומים, הם כבר פה אף אחד. אז על מה אתה מדבר איתי? כך שואל החפץ חיים. שאלה נוספת הוא שואל, כולנו נאמר אבינו מלכנו כותבנו בספר זכויות. שואל החפץ חיים, מה זה כותבנו בספר זכויות? אם יש לך זכויות, אז הוא יכתוב אותך. אם אין לך זכויות, הוא לא יכתוב אותך. מה זה? אתה בא למנהל בנק, אומר, תרשום לי יתרה. מה לרשום לך יתרה? יש לך, אז היא שלך. מה זה תרשום לי יתרה? מה הבקשה הזאת של כותבנו בספר זכויות? כך שואל החפץ חיים. כותב החפץ חיים, אלא העניין, דלפעמים אין זכותנו גדול כל כך, שיחלו המסתינים לגמרי. מבקשים, אבל אין לנו הרבה זכויות כדי לחלות לגמרי את המסתינים. אנו מבקשים שעל כל פנים יסתום הקדוש ברוך הוא את פיהם כדי שלא יוכלו לדבר. והנה ידוע כותב החפץ חיים שהנהגת השם יתברך היא במידה כנגד מידה. אם האדם כובש את פיו בשעת מריבה שלא לדבר, גם הקדוש ברוך הוא למעלה סותם את פי המקטרגים שלא להסתינו. אם ככה זה תלוי, אומר החפץ חיים, אם למטה האדם סותם את הפה שלו, גם למעלה סותמים את הפה. אומר החפץ חיים, וכן איתה במדרש שוחר טוב במשלי, ודורש רעה תבואנו. אם ראית האדם שהוא מדבר רע על חברו, אף מלאכי השרת מדברים עליו רעות, שנאמר ישוב עמלו בראשו. ולהפך, אם דרכו לדבר טוב על חברו,
כמו שכתוב שם בפסוק אחר, שוחר טוב יבקש רצון. אם ראית האדם שהוא מדבר טוב על חברו, אף מלאכי השרת מדברים עליו זכות. הדאו דכתיב וחנותי את אשר אחון, כי הקדוש ברוך הוא מכונן, נותן חנינה למי שמדבר טוב על בניו. אומר לנו חפץ חיים, דע לך, שאדם שמחבר זכויות על השני, הוא מקדיש, הוא מקבל בעצמו חנינה. אומר החפץ חיים, וזה מה שאנחנו אומרים, אבינו, מלכנו, כותבנו בספר זכויות, דהיינו, שהקדוש ברוך הוא ידון אותנו לקו זכות. לא שאנחנו מבקשים שיכתוב לנו זכויות. כותבנו בספר זכויות שתדון אותנו לזכות. אומר החפץ חיים, אבל זה תלוי. תלוי מתי מתנהג בצורה הזאת. כותב רבנו יוינה בספר העירה, והדן את כל האדם לקו זכות, למען יעבירו מן השמיים על פשעיך וידונו אותך לקו זכות. אנחנו רוצים להביא כמה מאמרי חז"ל בנושא הזה, ומכאן להגיע לפרשת השבוע. ישנה גמרא במסכת שבת קכ"ז, שם מביאה הגמרא שישה דברים שאדם שעושה אותם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. ארבעה מהם אנחנו מכירים ממשנה במסכת פאה. איזה הם? הכנסת אורחים, ביקור חולים, עיון תפילה והשכמת בית המדרש. אלה ארבעה דברים שאנחנו מכירים מהתפילה בכל בוקר. הגמרא כאן בבושה בקכ"ז עמוד א' מוסיפה עוד שני דברים: המגדל בניו לתלמוד תורה והדן את חברו לקו זכות. אלה שני דברים שהגמרא מוסיפה שאין אותם בדברי המשנה במסכת פאה. בוא ונראה סיפור אחד שהגמרא מביאה שם במסכת שבת ונלמד ממנה משהו. הגמרא במסכת שבת קכ"ז עמוד ב' מספרת סיפור: מעשה באדם אחד שירד מהגליל העליון ונזכר אצל בעל הבית אחד בדרום 3 שנים. בואו נלמד את הסיפור. אדם אחד היה גר בגליל. הוא היה גר בגליל, חיפש עבודה, מצא עבודה אצל אדם בדרום, חקלאי שהיה לו חווה בדרום. הוא קבע איתו מחיר 6,000 שקל בחודש נטו. אמר, אני אעבוד אצלך חודש, חודשיים, 5 חודשים, ואז אני אלך הביתה. סיכמו על מחיר 6,000 שקל בחודש, ואותו בן אדם התחיל לעבוד. הגיע חודש ראשון, הוא בא לתת לו את ה-6,000 שקל משכורת, אומר לו העובד, אני אין לי איפה לשים את זה. מה, אני אשים את זה פה בצריף? תעשה טובה, תשמור לי את זה. תשים את זה באיזה תוכנית חיסכון, הכוח לחוסך, הכוח לישיש, שים את זה באיזושהי תוכנית חיסכון, בתום התקופה של החיסכון אני אקח הכסף. עבד שנה, יש לו כבר בחשבון יתרת זכות 72,000 שקל, הוא לא מוציא גרוש, הוא אוכל על חשבון בעל הבית, ישן על חשבון בעל הבית. עובד עוד שנה, יש לו כבר בחשבון, יש לו 144,000 שקל. עובד עוד שנה, 3 שנים תמימות, יש לו כבר בחשבון 216,000 שקל, ברוך השם. אחרי 3 שנים, בין כסל לעשור, הוא פונה לבעל הבית שלו ואומר, אדוני היקר, אני רוצה לחזור הביתה. 3 שנים שלא ראיתי את אשתי ואת הילדים, תן לי לחזור הביתה. תוציא לי בבקשה מחר מהחשבון את הכסף, אני הולך עם זה הביתה. אומר לו הבעל הבית, אני מצטער מאוד, אבל יתרתך בחשבון אפס. אין כסף בחשבון. מה זאת אומרת אין כסף בחשבון? אין! אין כסף בחשבון. איפה הכסף? אין כסף. טוב. הוא לא שואל שאלות איפה הכסף, איפה השקעת את זה. אין, אז אין. הוא אומר, אין בעיה, אבל יש חליפי כסף. ברוך השם, אני עובד פה כבר 3 שנים, יש לך כאן 10,000 ראשי בקר. תן לי בבקשה 10 ראשי בקר, אני אמכור אותם, כל ראש בקר 10,000 שקל, אמכור אותם עכשיו ערב כיפור, אוכלים הרבה בשר, יש מצווה, כל האוכל בתשיעי מעלה עליו הכתוב כאילו יתנה תשיעי ועשירי, תן לי בבקשה 10 פרות, אני אמכור אותם, יקבל 100,000 שקל, ואחרי זה אני אבוא, אני אקח עוד 10 פרות, אבל כרגע שיהיה לי קצת כסף לחגים. הוא אומר, אין לי פרות. מה זה אין לך פרות? יש בחוץ 10,000 ראשי בקר? הוא אומר, אין לי פרות, אל תשאל שאלות. טוב, אומר, אין לך פרות, אז תן לי קרקע. יש לך נדל"ן, יש לך 5,000 דונם שאתה מגדל שם תבואה ושסק ואפרסקים, תן לי 2 דונם, אני אמכור את זה, אקבל הדונם 25,000 דולר. יהיה לי לפחות 100,000 שקל, 100,000 שקל מדונם אחד. אומר לו, אין לי קרקע. מה, אתה יודע מה, אין לך קרקע, תן לי פירות לפחות. ברוך השם, היום קטפו 2 טונה אפרסק, תן לי 200 קילו, אני אמכור את זה, 10 שקל קילו, תן לי, אני אמכור את זה. אומר, אין לי אפרסקים.
אומר, אתה יודע מה? אין לך שום דבר. תן לי לפחות את הקרים וקסתות שישנתי על זה, אני מכור את זה בחוץ, 1,000 שקל, יהיה לי מה לחזור לגליל. אומר, אין לי קרים וקסתות. הלך לביתו בפחי נפש. עמותיי, הבן אדם הזה, העובד, לא מוציא אף מילה, הולך הביתה בפחי נפש, לא מוציא שום מילה. תדמיינו לעצמכם, כל אחד עם עצמו, מה הוא היה עושה. אחרי 3 שנות עבודה, הוא בא לבעל הבית, מבקש הכסף, ואומר, אדוני, אין כסף. מה הוא היה עושה? אני לא רוצה להגיד לכם את המגוון של התשובות, כי אני לא רוצה לסחוט ממכם תשובות שליליות. אבל כל אחד, חונק אותו. זאת אומרת, לא, ממש, לא כדאי לעבוד אצלך. טוב. בכל אופן, הצדיק פה, זה מה שאומרים בראש השנה, מי בחניקה? הנה. טוב. זהו זה. הוא פסק את דינו, חרץ את דינו, אין לו שום צ'אנס לצאת משם. זה מה שכתוב. אותו בן אדם הולך הביתה בפחי נפש. לא אומר אף מילה, הולך הביתה. אומרת הגמרא, תארו לעצמכם, אדם כזה מכריע הביתה אחרי 3 שנים, הילדים יודעים שהוא עומד להגיע, הוא שלח כבר מכתב שהוא מגיע בעזרת השם לסוכות, שמים לו שלטים יפים, ברוך הבא אבא, וברוך הבא זה, ואיך שאבא מגיע, כולם קופצים עליו, מתחילים למשש לו בכיסים, חוץ מכסמי שיניים אין לו שום דבר. שום דבר, אבא, מה הבאת? לא הבאתי, אבל זה יבוא עוד כמה ימים, זה נתקע במדינה השנייה, זה יבוא עוד כמה ימים, להיות בסדר. טוב, אומרת הגמרא, לאחר הרגל עבר סוכות, נטל בעל הבית שכרו, הבעל הבית מהדרום, לקח לבנק, הוציא 216,000 שקל, שם את זה בשקית, ולקח עמו מסוי ג' חמורים, אחד של מאכל, אחד של משתה ואחד של מיני מגדים, והלך לגליל. מגיע לגליל לביתו של העובד שלו, דופק בדלת, נכנס פנימה, אומר שלום עליכם, ברוך הבא, יושבים ואוכלים ושותים, אומר לו, דבר ראשון, קח מה שמגיע לך. הנה כאן 216,000 שקל, זה שלך, קח מה שמגיע. אומר לו, אבל הבית, אני רוצה לשאול אותך שאלה. חוץ מזה, אומר לו, הנה, 3 מסעות הבאתי לך, אחד של מאכל, אחד של משתה, אחד של מיני מגדים. זה מה שנקרא, יש מענקים. בונוס. אז זה הבונוס שאתה מקבל, זה לעובדים נותנים שי לחג. אני לא הספקתי לתת לך לחג, היות והיית אצלי 3 שנים, הבאתי לך 3 פעמים שי מטעם ההסתדרות. זהו, יש לך פה מתנות. יופי. יושבים בחוץ, שואל אותו הבעל הבית שלו, אומר, תגיד, שביקשת את הכסף ואמרת לך אין לי, מה חשבת בראש? מה עבר לך בראש? אמרתי, שמא פרקמטיה בזול נזדמנה לך ולקחת מהם. חשבתי, אולי פתאום בא אליך מישהו, אומר, תשמע, יש עכשיו למחירה מטעם המכס, מוכרים 1,000 מצלמות שהבריחו אותם במכס, במקום 2,000 שקל מצלמה, 1,000 שקל. יש לך שם 220 מצלמות, 220,000 שקל, בדיוק מתאים. אז קנית בכסף הזה. בראבו. תגיד לי, אומר, בשעה שביקשת ממני בהמה ואמרתי לך, אין לי, במה חשדת אני? אמרתי שמא מוזכרת ביד אחרים, אולי הזכרת את הבהמות, אמרת למישהו שיקח את הבהמות ויעשה בהם עבודה וייתן לך אחוזים. בשעה שביקשת קרקע ואמרתי לך, אין לי קרקע, במה חשדת אני? אמרתי שמא מוזכרת ביד אחרים, נתת את זה למישהו אחר. ביקשת פירות ואמרתי לך, אין לי, ואתה הרי באותו בוקר כתבת, מה חשבת? אמרתי שמא אינה מאוסרות, אולי זה לא מאוסר ואתה לא רוצה להוציא מתחת ליד שלך דבר שאינו מאוסר. לא מבין את הגמרא, אז מה הבעיה? שיאסר את זה. בכל אופן, ככה הוא אמר. בשעה שביקשת קרים וקסתות ואמרתי לך, אין לי, במה חשדת אני? אומר, אם כבר אתה לא נותן קרים וקסתות, הגעתי למסקנה אחת, שכנראה בראש השנה בנתני תוקף צעקת חזק ואמרת, הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזירה. אמרת, ריבונו של עולם, אם צדקה מעבירה את רוע הגזירה, כל הכסף שלי לקופת העיר. אז היות ונתת את כל הכסף שלך לקופת העיר, לכן אין לך גם קרים וקסתות. אומר לו הבעל הבית שלו, העבודה, כך היה, הדרתי את כל נכסיי בשביל בני שלא עסק בתורה. הבן שלי לא רצה לעסוק בתורה, הדרתי את כל הנכסים שלי, אמרתי כולו קודש. וכשבאתי אצל חבריי בדרום, התירו לי את כל נדריי. ואתה, כשם שדנתני לזכות, המקום ידין אותך לזכות. עד כאן דברי הגמרא. מי אלה היו האנשים? הגמרא לא מספרת. מעשה באדם אחד מן הגליל שירד לדרום. מי הוא? הגמרא לא אומרת.
בשאילתות כתוב מי הוא היה. האדם שגר בגליל וירד לדרום הוא רבי עקיבא, והאדם שגר בדרום והעסיק אותו היה רבי אלעזר בן הורקנוס. כך כתוב בשאילתות. חשבתי לעצמי, למה הגמרא לא מספרת מי זה היה? למה הגמרא לא אומרת, מעשה ברבי עקיבא שירד מן הגליל לדרום ועבד אצל רבי אלעזר בן הורקנוס? למה הגמרא לא אומרת את זה? אני חושב, לא מצאתי מישהו שאומר את זה, אבל אני חושב, תרצו תקבלו, לא תרצו אל תקבלו. אני חושב שכאן בגמרא כתוב יסוד. ועוד אולי היה רבי עקיבא. הוא היה רבי עקיבא בתור עם הארץ עוד. וכתוב בחז"ל שהסיפור הזה שרחל, ביתו של כלבא שבוע, לקחה אותו לאישה, זה בגלל שהיא שמעה מהסיפור הזה. כך כתוב במפרשים. בכל אופן, זה מה שכתוב. למה הגמרא לא מספרת מי הוא היה? אני חושב שכאן כתוב דבר מאוד מעניין. אם הגמרא הייתה אומרת מעשה ברבי עקיבא, היו אנשים אומרים, נו, רבי עקיבא יש לנו בבני ברק רק אחד, הרחוב הראשי. אני רבי עקיבא? זה מתאים לרבי עקיבא. רבי עקיבא, מה אתה מתפלא? אדם שסורקים את בשרו במסרקות של ברזל ואומר, כל ימי הייתי מצפה, אז בטח שאם הבעל הבית סורק את בשרו במסרקות של ברזל, אז הוא אומר, הכל בסדר. נו, מה אתה מתפלא? אם רבי אלעזר בן הורקנוס עושה את זה, מה תחשוד ברבי אלעזר בן הורקנוס שעושה משהו לא בסדר? באה הגמרא ואומרת, תשמע, אני לא אומרת לך במי מדובר. שלא תגיד, תשמע, זה סיפורים לצדיקים. הגמרא מביאה את זה כדי שכל אחד ואחד כך צריך ללמוד. אם הבעל הבית לא נותן לך משכורת ואומר לך שאין לו כבשים ואין לו שדות ואין לו פירות ואין לו קרים וקסתות, על כל דבר אתה צריך ללמד עליו זכות. למה? כשם שדדני לזכות, המקום ידין אותה לזכות. למה? כי אם אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ידין אותך לזכות, אומר לנו הבעל שם טוב, נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. הקדוש ברוך הוא מביא לך סיפור ואומר, תפסוק, בוא נראה אם אתה מלמד זכות או לא. אם אתה לא מלמד זכות ואומר, בעל הבית כזה, כמו שאמרו כאן, צריכים לחנוק אותו, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אמרת? לחנוק את מי? תגיד לי, כמה פעמים אתה עשית לי ואני אמרת לי, הבטחת לי, ועם כל זה אני מלמד עליה זכות והשארתי אותך? אם אתה רוצה שהמקום ידון אותה לזכות, אז תדבר זכות, למרות כל מה שהוא עשה לך תלמד עליו זכות. רבותיי, יש גמרא. הגמרא הזאת היא באמת גמרא נוראה, אבל היא מלמדת אותנו כמה משמעות יש למילים שאדם מוציא מהפה שלו. יש גמרא במסכת חגיגה דף ט"ו עמוד ב', אומרת הגמרא, פעם אחת פגש רבא בר שילא את אליהו הנביא, אמר לו, מהי כעובד קדוש ברוך הוא? אליהו הנביא יורד משמיים, פוגש אותו רבא בר שילא, אומר, מאיפה אתה בא? אומר, אני יורד משמיים, תגיד לי, מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו? אמר לו, אשתא כאומר שמייססם מפומי דרבונון. הקדוש ברוך הוא אומר ממרות בשם כל רבנן, ומפומי דרב מאיר לא יקי אומר. הקדוש ברוך הוא הרי נתן לנו את התורה, אנחנו לומדי התורה, מה שאנחנו לומדים הקדוש ברוך הוא חוזר על זה, אז הקדוש ברוך הוא חוזר על הממרות של כל התנאים וכל האמוראים. הוא אומר בשם כולם חוץ מאחד, ממרות בשם רבי מאיר הוא לא אומר. הוא אומר לימי, שואל אותו רבי רובי בר שילא את אליהו הנביא, למה? אומר לי, משום דקגומר שמייסה מפומי דאחר. רבי קיבל תורה מאלישע בן אבויה. ויות והוא קיבל תורה מאלישע בן אבויה שהוא ירד מהדרך, הקדוש ברוך הוא לא אומר ממרות בשמו. מרבי מאיר. אומר לי, אומר לו רבא בר שילא, ועמי, למה? רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל וקליפתו זרק. מה רוצים ממנו? רבי מאיר מצא רימון. למה הוא אומר מצא רימון? הוא יכל להגיד גם מצא גויאבה. הוא אמר מצא רימון כי הגמרא בתייניס אומרת, אפילו רשעים שבחנים שלו לרימון, מלאים במצוות כרימון. אמר לו, הוא מצא רימון. אני לא חולק שאלישע בן אבויה הוא לא כתובת ללמוד ממנו תורה. אבל רבי מאיר הוציא את הפנים, לקח את הפנים וזרק את החוץ. אומר לו אליהו הנביא, השתא, ברגע הזה, או קדוש ברוך הוא אומר מאמרה של רבי מאיר. מאיר בני אומר, בשעה שאדם מצטער, שכינה מה אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועי.
ואם כך מצטער הקדוש ברוך הוא על דמן של רשעים שנשפך, קל וחומר על דמן של צדיקים שנשפך. מה כתוב כאן? בא כאן רובי בר שילה ואומר, רבי מאיר מצא רימון, אכל את הפנים וזרק את החוץ. ברגע שרבי מאיר אמר את זה, הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד ממרות. אני לא נכנס לזה, יש כבר בספר שערי הורה, הוא שואל, למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא את הממרה הזו, בשעה שאדם מצטער שכינה מה אומרת? זה הממרה היחידה שרבי מאיר אמר. מה הוא למד? מה פתאום הקדוש ברוך הוא בחר את הממרה הזאת? אולי נראה את זה בהמשך. השאלה שנשאלת, הקדוש ברוך הוא לא ידע שרבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל קליפתו זרק? צריכים שרבא בר שילה יגיד את זה, ואם רבא בר שילה לא היה אומר את זה, אז הפשט הוא שהוא אכל את הקליפה של אחר, הוא לקח ממנו גם את הקליפה. למה צריך שרבא בר שילה יאמר את זה? למדנו מכאן יסוד ראשון, שהקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע מה בני אדם אומרים כאן. מהחידוש הזה למדתי חידוש עצום. לפני 5 שנים ישב כשיבה לימי עליה השלום. בשיבה אסור ללמוד דברים של דברי תורה, לומדים רק דברים שקשורים להלכות אבלות. לומדים שם מדרשי חז"ל שקשורים להלכות אבלות. למדתי, יש ספר שמלקט כל מיני מדרשי חז"ל על אבלות, גמרות במועד קוטן, גמרות במסכת גיטין, פרק הנזקין, ושם במדרש מופיע מדרש, המדרש הזה פשוט לא נתן לי מנוח. כתוב במדרש כך, המדרש נמצא בקטע האחרון של ספר קהלת, על הפסוק סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אנחנו ברגע שמי שקורא קהלת, הפסוק המגילה לא מסתיימת ככה, כי אנחנו חוזרים על הפסוק הזה כדי לסיים בטוב. כתוב במדרש, מדרש רבה על הפסוק הזה סוף קהלת, בשעה שאדם מסתלק לבית עולמו, הקדוש ברוך הוא שולח 2 מלאכים להלוויה ואומר למלאכים, צאו ושמעו מה בריות אומרים עליו. כאשר היה, ירא שמיים היה, ומיד מיטתו פורחת ועולה באוויר. זה לשון המדרש פחות או יותר. קראתי את המדרש הזה ושאלתי את עצמי שאלה, מה זה משנה? הוא שולח 2 מלאכים להלוויה, ושני מלאכים להלוויה באים ושומעים מה הבריות אומרים. יש בן אדם, אומרים שני אנשים, הוא נכנסים בין 2 אנשים, אחד אומר, איזה בן אדם, איזה בן אדם, השם ישמור. בן אדם, 2:30 בבוקר כבר קם, פתח את הבית כנסת ב-3, חימם את הטרמוס, הדליק את המזגנים אם יש, הדליק את החימום אם יש, משהו, רק הגיעו התלמידי חכמים ב-5, היה להם קר הבית מדרש, חם הבית מדרש, סידר לכולם קפה ותה, ברוך השם גמר ב-10, גמר את כל התהילים ואת כל המשניות, איזה בן אדם. בשעה 10:30 הלך לעבוד, עבד 3-4 שעות לפרנסתו, אחרי זה שיעור דף היומי וירושלמי, וגמר גם את התהילים, משהו, איזה ממש, 24 שעות של עבוד השם. והמלאך שומע ורושם, כאשר היה ירא שמיים היה. הוא הולך ללוויה אחרת, ושומע בן אדם אחד אומר, זה ברוך השם שלקח אותו. ברוך השם, איך אומרים בעברית? כולו קל ביג'יומה. מה חשב? יברח ממלאך המוות? רדף אחריו, הנה השיג אותו. שואל למה, מה? אומר, עזוב אותך, זה לא בן אדם זה, זה חיית טרף, בכלל בג'ונגל היה צריך להיות. שומע, 2 אנשים בלוויה מדברים, והמלאכים רושמים. מאח שהם שומעים כאשר הירא שמיים היה, מיד מיטתו פורחת ועולה למעלה. שאלתי את עצמי, למה זה משנה בדיוק מה האנשים אומרים? למה זה משנה? כתוב בזוהר הקדוש שאחר 120 שנה, תפתחו ראשית חוכמה, כתוב בזוהר אחר 120 שנה יש למעלה בשמיים מחשב עם 122 ג'יגה בייט, נכון? איך זה הולך הג'יגה הזה? ג'יגה, מלא ג'יגה, יש שם 120 שנה מהרגע שנולדת במעייני הישועה קומה ראשונה עד הרגע שיצאה הנשמה במעייני הישועה קומה 7. זהו, יש לך סידור בעולם הנשמות מכניסת הנשמה ועד יציאת הנשמה, מההתחלה ועד הסוף, כל דקה, מה אמרת, מה חשבת, מה דיברת, הכל בפנים. לא רק זה, אומר הסוהר, יש גם תרגום סימונטני למה חשבת בשעה שאמרת. יש לפעמים אתה אומר לבן אדם, כמה אני אוהב אותך, אבל בלב אתה חושב, כמה אני שונא אותך. בשמיים מכניסים את זה בתוך, את רואים מה אתה אומר, וחוץ מזה גם מציגים לך מה אתה חושב, יש לך למטה תרגום במילים, מה חשבת באותו זמן. ועל כל רגע יושבים כל המשפחה שלך,
הסבים והסבתות והדודים והרבנים, כולם יושבים באולם גדול של עולם הנשמות, הנשמה נמצאת על הדוכן, כל גדולי הדור של אותו דור נמצאים בדיון, כך כתוב בזוהר, והקדוש ברוך הוא מעליהם, מכניסים את הדיקס, והוא מתחיל להסתובב, ואתה מוישלה צריך להסביר כל רגע, מה עשית ומה לא עשית, דין וחשבון, על מה שעשית ועל מה שלא עשית בזמן שיכלת לעשות, דין וחשבון. אז מה זה משנה מה יגידו אנשים? באים אנשים אומרים, שמע, וואלה, זה היה צדיק, מה זה צדיק? ומה שמיים רואים את הצדיק הזה, איך הוא לא כל ארבע אמות הולך לנטילת ידיים. לוקח דברים מפה, דברים משם, הולך לחנות גרעינים, עד שהוא קונה 100 גרם, אוכל 400. נו, אז מה יגידו שהוא צדיק, צדיק וגנב? אז מה זה משנה מה הבריות אומרים עליו? באים אנשים ואומרים, שמע, וואלה, זה עבריין. אנשים חשדו בו שהוא עבריין, בשמיים יודעים שהוא צדיק, הוא היה מילה מבח צדיקים שבדור. אז מה זה משנה מה הבריות אומרים? תיכו, תשמעו מה הבריות אומרים. מה זה משנה מה הם אומרים? ממתי הבריות קובעים מה נעשה בשמיים? זו השאלה שלא הבנתי במדרש, עד שלמדתי את הגמרא הזאת. אומרת הגמרא, בא אליהו הנביא ואומר לרוב ורשילה, הקדוש ברוך הוא לא אומר ממרות בשם רבי מאיר. למה? משום דקגומר תוירו מאחר. אם הוא למד תורה מאחר, יכולים ללמוד ממנו אנשים שמותר ללמוד תורה מאחר. אומרו וברשילה, לא, רבי מאיר לקח רימון, תוכו אכל קליפתו סרק. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה מבינים את זה? אם כך מבינים את זה, אפשר ללמוד תורה ממנו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מסתכל כיצד בני אדם מסתכלו על המעשה שלו. כיצד שבני אדם מסתכלים על המעשה שלו, אם מלמדים על המעשה הזה זכות, בשמיים דנים את זה לזכות. יש משמעות למילים שבני אדם מוציאים מהפה ואומרים, זה יש את זה נפקמינה בשמיים. אנחנו רוצים לראות עד כמה הדברים נכונים. בוא נראה מה שכתוב בספר של רבי אליעזר פאפו. הספר נקרא פלא יועץ. הפלא יועץ בערך סנגוריה, זה מחולק לפי סדר א' בערך סנגוריה, מביא רבי אליעזר פאפו גמרא במסכת בבא קמא. מספר את הגמרא סיפור. מעשה בנחוניה חופר שיחים. נחוניה היה אדם מאוד טוב. צריך לדעת שפעם לא היה מים. לא היה מים. מים היו יורדים, אין ברז. ואין מי עדן. מי שרצה מים היה חופר לו בחצר בור, סד אותו בסיד, וכשירדו הגשמים הם חלחלו לתוך הבור. היו מוציאים מתוך הבורות, מרתיחים אותם ושותים אותם, זה המים של פעם. רב נחוניה, חוץ ממה שהוא הכין לעצמו, הוא הכין לעולי רגלים. כביש ירושלים, כביש אחד, עשה בורות לכל הדרך, ברגע שאנשים עולים לירושלים, עושים בהמות עם גמלים, מוציא, מרימים מכסה אחד, שותים, מכסים את זה. יום אחד, אומרת הגמרא, נפלה ביתו של נחוניה חופר שיחים בתוך בור כזה. זה לא בור קטן, זה בור ענק, והבת שלו נפלה בפנים, רחמון לליצלן. באו אצל רב חנינה בן דוסה. רב חנינה בן דוסה היה גדול הדור, חז"ל אומרים, כך מביאה הגמרא בברוכת דף ל"ד, שהמעמד של רב חנינה בן דוסה, אומרת הגמרא, היה מעמד כעבד כמי מראי. מסופר שם שהבן של רבי יוחנן בן זכאי חלה, הוא הלך לרב חנינה בן דוסה שהתפלל על הבן שלו. אמרה אשתו של רבי יוחנן בן זכאי, שאלה אותו, וכי חנינה גדול ממך? אתה רבי יוחנן בן זכאי, נשיא ישראל, הולך לרב חנינה בן דוסה, ממנו אתה מבקש? אמר לה, מה אני אעשה שהוא דומה כעבד לפני המלך ואני דומה כשר לפני מלך? שר לא יכול להיכנס למלך מתי שהוא רוצה, צריך להזמין פגישה. העבד נכנס כל רגע למלך, מביא לו שתייה, לוקח את המסמכים, מחזיר, הוא נכנס ויוצא כל הזמן, הוא כעבד כמי מראי. הלכו לרב חנינה בן דוסה, אמרו לו, הבת שרב נחוניה חופר שיחים נפלה לבור של מים. שעה ראשונה אמר להם שלום, היא בסדר, לא לדאוג. באו שעה שאמרו, רבה, היא לא יוצאת, כבר אין בועות, גם גלו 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 לא רואים יותר, די, אין בועות מהמים. אמר, תפסיקו לדאוג, היא בסדר, שלום. שעה שלישית אמר להם, רבותיי, יצא מהמים. רצו כולם לראות, היא יוצאת מהמים. באו אליה, שאלו את הילדה, איך יצאת?
זקן של רחלים נזדמן לי בזקן רחוב עליו. הייתי בתוך המים, פתאום אחד הגיע עם עיל, זקן, אחד עם זקן לבן, משך אותי, העלה אותי למעלה. אומר רשי, מי זה הזקן? אומר רשי, העיל זה עילו של יצחק, והזקן שרחוב עליו זה אברהם אבינו. למה לא הגיע מרדכי עם הסוס של אחשוורוש? למה דווקא העיל של אברהם אבינו? למה? התשובה פשוטה. אם נחוניה חופר שיחים, הוא דואג לשיהיה מים לכל אחד, ואברום אבינו דואג שיהיה אוכל לכל אחד. אומר אברום אבינו, אם הוא הולך בדרך שלי, אז אני אחראי עליו. הולך ומוציא את הבת שנחוניה חופר שיחים, מוציא אותה מן המים. רצו כולם לרב חנינה בן דוסה, שאלו אותו, רבי, נביא אתה? איפה ידעת שהיא תצא? שעה ראשונה אמרת, היא בסדר, שעה שנייה אמר לך, היא כבר לא עושה בועות אפילו. איך ידעת שהיא תצא? אמר להם, לא נביא אני ולא בבא אני, לא כתוב בבא, אבל לא נביא ולא בן נביא אני, אני שום דבר. אז מה כן? אלא אמרתי, דבר שאותו צדיק מצטער בו, ייקשל בו זרו. נחוניה חופר שיחים, לא חופר את זה בשבילו, הוא חופר את זה בשביל הציבור. ייתכן שהבן שלו ייפול בתוך דבר כזה? איך ייתכן דבר כזה? כך אמרתי. מספר את הגמרא שזה מה שאמר רב חנינה בן דוסה, ובזה ניצלה הבת של רב נחוניה חופר שיחים. ממשיכה הגמרא ואומרת, אומר רב אחא, אף על פי כן מת בנו בצמא, אף על פי כן הבן שלו מת בצמא, שנאמר וסביביו נסערה מאוד, מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. למרות כל זה שהוא אמר שלא ייתכן שדבר שהצדיק עוסק בו ייקשל בו זרו, הבן שלו מת בצמא. שואל רבי אליעזר פאפו שאלה עצומה, למה הבן שלו מת בצמא? הבן שלו יכל למות בתאונת דרכים, הבן שלו יכל למות בחנק, למה הוא מת בצמא? למה אותו דבר שאמר רב נחנינה בן דוסה לגבי הבת יכלו גם להגיד כאן? ייתכן שדבר שעושה בו אותו צדיק ודואג למים לאנשים, אז הבן שלו לא יהיה מים, הוא ימות בצמא? האמת היא שהשאלה של רבי אליעזר פאפו לא כל כך קשה. למה? יש הבדל. הבור הזה שבו נפלה הבת של רב נחוניה חופר שיחים, את הבור הוא חפר. את המים רב נחוניה חופר שיחים לא מביא מים. מים מביא הקדוש ברוך הוא, רב נחוניה רק מכין את המקום כדי שהמים ייכנסו בפנים. המים עצמם הוא לא מביא, מי שמביא את המים זה הקדוש ברוך הוא. אבל כך שואל רבי אליעזר פאפו, והוא עונה תשובה, איתה בשיטה מקובצת. כותב רבי אליעזר פאפו, יש בשיטה המקובצת. מה כתוב שם? כתוב בשיטה מקובצת שבזמן שהבן של רב נחוניה חופר שיחים מת בצמא, רב חנינה בן דוסה כבר לא היה חי, ולא היה מי שילמד עליו זכות, כי אם היה מי שילמד עליו זכות הוא היה נשאר בחיים. כותב השיטה מקובצת, אם היה מישהו שהיה אומר, ריבונו של עולם, איך ייתכן שאדם שעושה למען עם ישראל שלא יהיו צמאים ימות בצמא, הוא היה מציל אותו. כותב הפלא יועץ, ומכאן יש לנו יסוד לדעת וללמוד כמה אדם צריך ללמוד זכות על אדם בשעת צרה. הגמרא הזאת באה ללמד אותנו שאם שמעת שפלוני, רחמנא ליצלן, יש לו קשיים בפרנסה, אתה יכול להגיד, ריבונו של עולם, אדם כזה צדיק יהיה לו קשיים של פרנסה? ייתכן שאדם שנותן כל כך הרבה צדקה יהיה קשיים של פרנסה? אתה שומע שהבן אדם הזה חולה, תלמד עליו זכות, כותב הפלא יועץ. ייתכן, ריבונו של עולם, אדם שמוסר את עצמו לכלל ישראל יהיה חולה? אתה שומע אדם שיש לו ילדים בבית תקועים, לא הולך להם בשידוכים, תלמד עליו זכות? כי הקדוש ברוך הוא מחכה שבני אדם ילמדו זכות. הקדוש ברוך הוא מצפה שבני אדם ילמדו זכות אחד על השני. בספר באר מוישה, בספר מלוכים, הוא מביא ירושלמי, שקוראים את זה בפנים, באמת מקבלים צמרמורת. בוא נראה מה מילים של בני אדם עושים בשמיים. מספר הירושלמי, סנהדרין פרק י' הלכה ב', רב לוי היה דורש לגנאי את אחיו.
אחאב הוא אחד מהאנשים שהגמרא במסכת סנהדרין בתחילת פרק חלק כותבת שאחאב אין לו חלק לא אלוהים בו. הוא אחד מהאנשים שמונים אותם שאין להם חלק לא אלוהים בו. רב לוי דרש בישיבה 6 חודשים בגינויו של אחאב. נתן שיעור 6 חודשים מה עשה אחאב ודרש אותו לגנאי. כמה זמן? 6 חודשים דרש אותו לגנאי. מה הוא אמר? כתוב בפסוק, רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני השם. אין כמו אחאב, כמי שעשה רע. אומר הירושלמי, אתה לגבי בלילה. אחרי 6 חודשים שרב לוי דורש נגד אחאב, מגיע אליו אחאב בלילה. אומר לי, אומר לו אחאב לרב לוי, רב לוי, מה חטאתי לך ומה סרחתי כדמך? מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה עשיתי לך שאתה ככה מדבר עליי? ההבדל בין אחאב לרב לוי זה 1,000 שנים. 1,000 שנים אחרי שאחאב נמצא באדמה, הוא מקבל שם בגהנם את העונש שלו, רב לוי דורש בגנאי, משחררים את אחאב לרדת למטה, לנזוף ברב לוי, מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה הוא בא אליו בתיינה? אומר לי, אית לך רישא דפסוקא ולית לך סויפי? למה אתה דורש רק 0.5 פסוק? תדרוש את כל הפסוק. מה כתוב? רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני השם, אשר יסתה אותו איזבל אשתו. זה לא בגללי, אשתי גרמה לזה. למה אתה לא לומד את הפסוק עד הסוף? הלך רב לוי ושישה חודשים דרש על איזבל שהיא גרמה את זה לאחאב, לתקן את מה שדיבר כנגד אחאב. רבותיי, מה זה משנה כבר לאחאב? מה זה משנה? אם אשתו או לא אשתו, מה זה משנה מי? אין לו בן כה חלק לא אלוהים בו. אומר הבר מוישה מאושרוב, תראה מה זה. נותנים לאחאב רשות לרדת מהגיהנום, לבוא לרב לוי בחלום ולהגיד לו, תשמע, אל תדבר עליי דברים כאלה. אל תדבר עליי, אני לא אשם, אשתי גרמה לזה. למה? זה חלק מהלימוד זכות על אחאב. זה לא בגללו, אשר יסתה אותו איזבל אשתו. ללמד אותנו מה המשמעות שאדם אומר מילה. הוא אומר מילה על החיים נפקא מינה, ועל המתים על אחת כמה וכמה. מילה אחת של רוב בר שילה שינה את הדין כלפיו. הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד ממרות בשמו. יש לנו הבנה מה זה מילה של אדם. מה כל זה נוגע אלינו? זה פסוק בפרשת השבוע. בא המדרש תנחום הפסוק בפרשת השבוע ומלמד אותנו את היסוד הזה. ושפטו את העם משפט צדק. אומרת התורה בפרשת שופטים, פרק ט"ז, פסוק י"ח. ושפטו את העם משפט צדק, אומרים חז"ל בתנחומה. ושפטו את העם משפט צדק, שיומתים את העם לכף צדק. אומר רב יהודה ברבי שלום, שיומתים ומלמדים עליהם זכות לפני הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר על עם ישראל, תדבר עליהם זכויות. ממי אתה למד? מיואש שבזמנו היו ישראל בצרה. והיה הקדוש ברוך הוא מבקש אדם אחד שילמד עליהם זכות, ולא היה מוצא. שהיה הדור דל במצוות ובמעשים. כיוון שנמצא זכות בגדעון שנימד עליהם זכות, מיד נגלה אליו המלאך שאמר ויואל אבוא אליו המלאך, ויאמר לו לך בכוחך זה, בכוח הזכות שלימדת את בניי. בוא ונראה מי זה היה גדעון, ובוא ונראה מה קרה עם גדעון. בספר שופטים פרק ו' מגיע המלאך לגדעון. פוגש המלאך את גדעון, אומר לו גדעון, בי אדוני, ויש השם עמנו? ולמה מצאתנו כל זאת? ואיה כל נפלאותיו אשר סיפרו לנו אבותינו לאמור, הלא ממצרים אלינו השם, ואתה נטשנו השם והתננו בכף מדיין. אומר רש"י, פסח היה, המלאך פוגש את גדעון בפסח. אומר גדעון למלאך, אמש הקרני אבא את העלל. גדעון לא היה עולה חדש, הוא לא הגיע מרוסיה בעלייה האחרונה באותה שנה, אבל אבא שלו היה עובד אבוי דזורי. הוא היה עובד אבוי דזורי, כך כתוב בספר שופטים, תקראו. אבל פסח הוא עשה,
היה מתערובת כזאת, עובד עבודה זרה, אבל עושים פסח. יש הרבה אנשים כאלה שלא שומרים כלום, אבל אל הסדר הם חוגגים. הם יודעים לשיר את מה נשתנה, יודעים את זה גם בחושך. זה הם יודעים. אמש יקרני אבא את ההלל. אתמול, אבא שלי, שהוא אוהב את עבודי זורה, הסביר לנו בליל הסדר מה זה הלל. ושמעתי שהיה אומר, בצאת ישראל ממצרים. הוא סיפר לנו שביום הזה יצאנו ממצרים. אני רוצה לשאול אותך, שואל גדעון, אם צדיקים היו אבותינו, יעשה לנו בזכותם. אם אלה שיצאו ממצרים היו צדיקים, אז בזכות הצדיקים האלה גם אנחנו נבשע. ואם רשעים היו, כשם שעשה להם נפלאותיו, חינם כן יעשה לנו. אם הם היו רשעים, כמו שכתוב במדרש, עלינו עובדי עבודה זרה, ועלינו עובדי עבודה, אז אם הם עובדי עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא הציע אותם, אז גם אותנו תוציא. אומרים חז"ל, בוא ותראה, אדם פשוט לא יודע לקרוא הלל, לא יודע מה זה יציאת מצרים, הוא מלמד זכות על עם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, לך בכוחך זה והושעת את ישראל. והוא נבחר להיות המושיע של עם ישראל. מאיפה לומדים את זה חז"ל? פסוק בפרשת השבוע. ושפטו את העם משפט צדק. כשאתה מדבר על עם ישראל, תלמד עליו זכויות. תלמד עליו כל דבר לזכות. זה לומדים כאן. מה זה נוגע לימים הנוראים? אמרנו כבר מה שכותב הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, נפרעים ממנו מדעתו ושלא מדעתו. אם תלמד זכות, אומר החופץ חיים, גם בשמיים ידון אותה לזכות. זה אבינו מלכנו, סתום פיות מסתיננו מתקטרגנו, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא ונראה אם אתה סותם את הפה. אבינו מלכנו, כותבנו בספר זכויות, תן לנו זכויות, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא ונראה אם אתה רוצה זכויות. אני רוצה לסיים בדברי מדרש בפרשת תצווה, והמדרש הזה מתחבר לנושא באופן נפלא. ישנו מדרש שאלקו שימויני בתצווה. אומר המדרש, אומר רב יהודה ברב סימון, משל לאחד שהיה יושב ועושה עטרה. היה צורף אחד שישב אצלו בקליניקה ועשה כתר, עשה עטרה. עבר שם אחד וראה אותו, אמר לו, מה אתה עושה? עבר שם בן אדם ורואה אותו מתחיל לבנות משהו, עושה סקיצה, שואל אותו, מה אתה עושה? אמר לו, עטרה, אני מתחיל לבנות כתר. אמר לו, כל מה שאתה יכול לקבוע באבנים טובות ומרגליות, קבע. תכניס מה שיותר אבנים טובות ומרגליות. אמר לו, למה? שעתידה להינתן בכתרו של מלך. הסוף יהיה שיקנו את זה ממך, והמלך יעטר את ראשו בכתר הזה. כך אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, כל מה שאתה יכול לשבח את ישראל לפני שבח, לפארן פאר, שאני עתיד להתפאר בעם שנאמר ישראל אשר בך אתפאר. אנחנו בעוד חודש ימים, יום חמישי בעוד ארבעה שבועות, כולנו נאמר כתר יתנו לך מלוכה. כולנו ניקח כתר ונעטר את ראשו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו, כמו שאנחנו אומרים בתפילה של ראש השנה, בתפילה של יום הכיפורים, ורצית שבח ממעוטי ימים, מנשויי טובה, משבעי רוגז, מאגומי נפש והיא כבודך. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו קרוצי החומר ניקח את הכתר ונעטר כביכול את ראשו של הקדוש ברוך הוא, בכתרו אנחנו נמליך אותו, נבקש מלוך. זאת העבודה של ראש השנה. אנחנו, יהיה לנו את הזכות להתר את ראשו של הקדוש ברוך הוא בכתר. כתר ייתנו לך מלוכה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה יודע ממה הכתר שלי עשוי? הכתר שלי עשוי בדברי שבח והלל שאתה משבח את הקדוש ברוך הוא. אתה משבח את כנסת ישראל. תשבח אותם, תפאר אותם, כל מה שאתה יכול לשבח, תשבח. שאני עתיד ליתן בראשי את הכתר הזה. נשארו לנו ארבעה שבועות כדי לאתר את כתרו של הקדוש ברוך הוא. הוא אוהב דברי שבח על בניו. הקדוש ברוך הוא אוהב לשמוע דברי שבח על בניו. הוא רוצה את זה ממעוטי חולת, מאנשים שהם שבעי רוגז, מנשויי טובה, שידעו להעריך את הזולת, לומר לקדוש ברוך הוא, תראה ריבונו של עולם, מכל המיליארדים שיש לך בעולם, כמה אנשים שומרי מצוותיך. תראה ריבונו של עולם, כמה קשה לאנשים בצדקה והם נותנים. ריבונו של עולם, תראה כמה קשה לאנשים ללמוד והם לומדים.
קרא ריבונו של עולם, דף היום מ-4 בבוקר עד 2 לפנות בוקר, לדבר דברי שבח, להלל, לקלס, לשבח את עם ישראל, כי זה הכתר שהקדוש ברוך הוא ילבש אותו בראש השנה. אם אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותנו בספר זכויות, אם אנחנו רוצים שהוא יסתום את הפה של המקטרגים, אומר החפץ חיים, תנצל את הימים האלה לשבח את כנסת ישראל, תלמד ללמד זכות, ונפרעים ממנו בטובתו שלא מדעתו ושלא מדעתו. נפרעים ממנו מדעתו, אומרים לבן אדם, תשמע, תלמד זכות, וברגע שתלמד זכות, אתה מהשמיים ילמדו עליך זכות. זהו המעלה הגדולה של הימים האלה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו 30 יום של אני לדודי ודודי לי. אנחנו כנסת ישראל הראיה, הקדוש ברוך הוא הדוד. בוא ננצל את הימים האלה להתעלות רוחנית, ובכך נזכה בעזרת השם כולנו יחד בעוד 4 שבועות להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים, אמן ואמן.